סוגיית מבקשי המקלט האפריקאים כמעט וירדה מסדר היום הציבורי. אבל ההצגה "אדם לא חוקי" שהתקיימה בפסטיבל שייח' אברק בטבעון, מנסה לספר לציבור הישראלי על המציאות המורכבת של עשרות אלפי בני אדם, שעדיין חיים כאן ללא מעמד וללא היכולת לחלום. אני עומד מדארפור, סודן, בארץ 10 שנים, ועדיין אדם לא חוקי. אני חשלו מארטריה, בארץ 8 שנים, עדיין אדם לא חוקי. הפרויקט הזה בעצם התחיל עם פתיחת מתקן חולות. בסוף 2013, תחילת 2014, מדינת ישראל פתחה את המתקן הזה כדי לייבש אותם, כדי להרוג להם את הזמן שהם ירצו לעזוב מרצון. צירפתי לתיאטרון חולות ב-2016. שהייתי בחולות. ואני זוכרת שאני כל כך נדהמתי והרגשתי שמישהו נתן לי איזשהו אגרוף בבטן, ולא האמנתי שאדם שנמצא אולי מרחק כמה צעדים ספורים ממני חווה זוועות כאלה. ניגשתי לכן אחרי ההצגה ואמרתי לו, אני בפנים. I joined חולות תיאטר at a time when I didn't have any option to spend my time. I was in a detention center. הפעם האחרונה שרגשתי את אבא שלי שהייתי בגיל 16, 7 שנים עד היום. אבא שלי היה 25 שנה בצבא, ופתאום הוא לא אמר לאף אחד ולא חזר. אנחנו ניקח אותך לצבא. בגלל זה אני גם ברחתי מהמדינה, בגלל הצבא. אנחנו עובדים בשיטה שנקראת תיאטרון המדוקאים של אוגוסטו בואלה ברזילאי. התיאטרון הוא כלי ליצירת אומנות, גם למאבק אקטיביסטי, ולפוליטיזציה, ותהליכים כמו תרפואיטים. וכשפגשנו את האפריקאים במתקן חולות, הם הבינו את זה מיד. תחנה הבאה, גשר קרקע. ישראלים ומבקשי מקלט נמצאים ביחד באותו חלל ובאותו זמן ונוקטים פעולה, ואיזושהי שותפות ואהבה נורא גדולה עוברת לקהל. זה אפשרי, זה המסר. יש גזענות פה. אתה מרגיש כי אתה שחור ומרגיש שמסתכל עליך ואני, כאילו, אתה מסתכל את הצבע שלך, זה ממש קשה. גם אני, כמו רבים מהסביבה הקרובה שלי, הייתי איזשהו תוצר של מנגנון פחד. אימאלה! וכשהגעתי לקבוצה הזאת, גיליתי קהילה כל כך עדינה ואדיבה וכל כך שונה ממה שראיתי בתקשורת או ממה ששמעתי, הבנתי עד כמה בקלות גם אני הייתי יכולה להיות חלק מהעדר שהולך אחר איומים והפחדות. We are in the limbo. We don't know what would happen tomorrow. You can't treat people in a way that they can totally vanish or be emotionally destroyed forever. הם באים מרצח עם, הם באים מדיקטטורות. והם עשו את המהלך הזה בלית ברירה. רק במדינת ישראל, מתוך המדינות הדמוקרטיות בעולם, אדם יכול להיות 6 שנים, 8 שנים, 10 שנים, 12 שנה, בלי מעמד. שום דבר. לא פליט, לא מגורש, לא תושב זמני, כלום. שרפו את הכפר שלי. איבדתי את אח שלי, אדם, ואת אמא שלי. Awa. It really gave me a confidence how to express myself, and it was an amazing tool that I've been using since then. זה חלק מהמשפחה שלי, זה המשפחה, אני מאמין בה שהיא המשפחה שלי פה בארץ. We are not a danger here to this country or to you guys. We came here, just needed your help. מה שאתה יותר זול אולי, אתה יכול להביא אולי מהמחסן אחי? אני? כן, זה פשוט מתחיל להתפשר פה, אתה יודע, זה... אני לא עובד פה! בחלקו השני של המופע, הקהל מתבקש להפוך מצופה פסיבי לשחקן אקטיבי, ולהציע פתרונות לסיטואציות יומיומיות שמועלות בהצגה. גליה עושה את הדבר הכי חשוב בתיאטרון, וזה להשיג גבול. היא לא מקבלת את הקו, היא קמה לא להיות בגבולות ששמו לנו. ליאור נכנס, הוא רוצה לעשות פעולה. אני יצאתי לדרך הזאת, אם להיות כנה, לא הכרתי אף אדם שחור, ולא דמיינתי שכעבור 5 שנים אני ארגיש עם חלק מהם ממש משפחה. וזה לא דבר קרוב למה שדמיינתי שאני ארגיש.